מעלה את החשיבות של ההישמעות להוראות של פיקוד העורף ודובר צה"ל, כי מדובר פה בטילים עם ראש נפץ הרבה יותר גדול, עם פוטנציאל נזק הרבה יותר גדול, והדרך היחידה להתגונן מלבד התקיפות של צה"ל שימנעו את הירי הזה זה פשוט הישמעות להוראות כוחות הביטחון. יש לי כאן, אני מקבל ידיעה עכשיו מעזה שהיא עדיין דורשת בדיקה, אבל אני חושב שכבר בשלב הזה אולי כדאי לציין אותה. באותה תקיפה שדיברתי קודם על המונטדה שבה ישבו בכירים של הזרוע הצבאית, נפגע ככל הנראה, וזה עדיין אין אישור רשמי, אחיו של אחמד ג'עברי. אחמד ג'עברי הוא ראש הזרוע הצבאית של חמאס, ואם אחיו נפגע, לא מדובר על אחמד ג'עברי, אחיו של אחמד ג'עברי זו ידיעה שעדיין אין לה אישור רשמי, אבל אני חושב שכבר בשלב הזה צריך לומר זאת. פגיעה ישירה בכמה בכירים של חמאס שהיו לפני כשעה, שעה וחצי במקום שנקרא מונטדה, זה מקום שפעם ערפאת קבע שם את משכנו, פתחו שם ישיבה, נפגעו פגיעה ישירה, דיווח שכרגע מדבר... עושים הערכת נזקים עכשיו. עושים הערכת נזקים וגם מתכננים את השלב הבא שלהם, ושוב אני חושב שלפחות הפגיעה באחיו של אחמד ג'עברי יש לה פגיעה מורלית. אוהד חמו, אנחנו שבים אליך באשקלון, שלום. שלום נסטי, אנחנו דיווחנו